נייס? שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המוניטור. ולי יקנו אליקנו, המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון יפה. קפה. ומה תשתי? מים, ומה קאיה תשתה? קיימה, תשתי. בייבי? את רוצה בייבי צ'ינו? כן. מה זה בייבי צ'ינו? זה קפוצ'ינו קטן? כן. אמר, let's see your sandals. Go for a walk. וואו! תעשי סיבוב. יפופה בואי אליי. יש טוב, אפשר ללכת? אפשר ללכת. לירקון.